Uga uga uga, baba galna huga, nistoveva kol hayom, vedieta al hamakom. Tu bishvat, ma? Shalom lach. יש לך משהו טוב במיוחד? אהה, אז ככה. יש לי עוגת תפוחים, עוגת תפוחי עץ, יש לי עוגת שוקולד, עוגת ריבה, עוגת מנגו, עוגת תות, עוגת קרם. מה את רוצה? אני רוצה חתיכה עם עוגת שוקולד ומהתותים וקצפת וסברינה אחת ו... את זה ואת זה. את זה וזה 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 וזה. תשבי, אני כבר מגיש לך. הילי, הילי. וואה. אני מקווה שאני זכרתי הכל. בבקשה, גבר. תודה. תשתי משהו? תי. תי, יפה. לימון, סוכר? סוכר לא, אני שונאת מתוק. לכל מי שתופסים עניין, לכל מי שתופס בזמן, לפני שתתפסו כיוון, תמיד הכיף הוא בגיוון. כל מה שיעלה בדעתכם לדרוש, כל מי שיעלה בדעתכם לפגוש, כל מה שיעלה בדעתכם לבוש, כל מה ומי שיתגלה מבלי לחשוש. אנחנו ואתם תופסים ראש, אנחנו ואתם תופסים ראש, אנחנו ואתם תופסים ראש, אנחנו ואתם תופסים ראש, אנחנו ואתם תופסים ראש. מה מתבשל פה? משהו מאוד מאוד מתוק, זה הנושא של התוכנית שלנו היום. והוא מתוק והוא טעים וזה הכל סוכר. וגם פסלים יפים, אבל נגיע לזה עוד מעט. יש לנו עוד דבר מאוד מאוד מתוק, שקוראים לו עדית. שלום עדית. שלום. מה אנחנו עושים היום? מטופלים במרצפן. יפה. מרצפן, מתוק ציפן, מה אתם אומרים? מתוק ציפן? יש לנו מרצפן לבן, יש לנו מרצפן צבעוני. עידו, אני אראה לך איך צובעים את המרצפן הלבן. תחזיק, תעשה לי גומה פה. אני לוקחת צבע מאכל. ותפטפת טיפה אחת. עכשיו אתה יכול ללוש את המרצפן ולקבל את הצבע שאותו שמתי לך. בינתיים אנחנו נבנה... תכף תראו איך. בואו תראו, מישהו שיכין לי... אנחנו נבנה פנים אולי? פנים? אני יכול להכין תארות. אפשר לקחת פרופיל שלי אם אתם רוצים. כן? כן. רוצים לעשות את... דאטנר. מר מתוק דאטנר. מר מתוק, אבל עם אף סולד, כן? יש לך לתת לי עיניים. שאני אראה משהו כמו אחרי ניתוח פלסטיק. כן, רגע, חולות. חולות. תודה רבה. חולות. ועדיין. אפשר אפילו לשים לו סרט. אף סולד או אף רגיל? אף אמיתי. אף אמיתי. כזה בובה. פה. נשים פה. יפה. זה בלי עין הרע, מאוזן לאוזן. מישהו יכן לי קצת שערות בינתיים או לא? זה חסר, בזמן האחרון ככה. אם רוצים, שימו הרבה שיער, איך שהייתי פעם. סרט עשינו לבת שלי, לא עליי. מה קרה לכם? לא הסרט. שערות. טוב, עכשיו תראו, יש לנו כמה דברים. את זה אנחנו יכולים לקשט את העוגה בינתיים, נכון? יש לנו... פלח אבטיח. כל אלה זה שוקולדים שיש לנו פה בקערית, אפשר פשוט לטבול ולשים, כן. עכשיו, אם יש לכם איזה חבר שאוהב כדורסל, פשוט עיגול, לטבול בסוכריות, להכניס לסל מפלסטיק, אבל את זה לא לאכול. למי שרוצה עוגת גן עדן, אפשר להתחיל עם הנחש. תתקעי אותו ככה. זהו, זהו. נהדר. מה עוד יש לנו פה? זה נורא חמוד, אבל גם את זה אסור לאכול את השבלול. רגע, מה כן אוכלים פה? זה המרצפן שלנו. זה החילזון. כן. יופי. רגע, נשים בסימן. אפשר לקחת אוטו שלם, ורק את ההגה לעשות לי מרציפן. כלומר, אין לזה סוף. נכון. מה עוד? פרח. ויש פה משהו מאוד מעניין, אני אראה לכם איך עושים את זה. אתם רואים את הציור הזה? תסתכלו. ממש.
תראו, צבע מאכל, הראיתי לכם, נכון? אני טובלת את צבע מאכל, עם זה את יכולה בינתיים לקשט ההוגה שלנו. ואני מציירת, ממש עם כל צבע מאכל ומים. זה יכול להיות שם מים, אתה רוצה בינתיים למסגר לנו את זה? את יודעת מה זה הולך להיות? אני יודעת. זה נראה כתם ירוק עם כתם צהוב ואדום. לא, תסתכל. אה, זה עץ, כן, והרי אדום. אה, זה גג של בית, סליחה. נכון? אפשר אפילו ציפורים קטנות לעשות. ציפורים קטנות, כן, שאחות הפוך, כי זה חייפה. כשזה מתייבש, אפשר לאכול את זה. זה מרצפן, ואלה צבעי מאכל. יש לנו עוד מקום על ההוגה שם בצד, פה בצד. ואת יכולה לשים את האהבה. תגידי לי, אחרי העיכול זה שומר על הצבע גם? ויש לנו סטוט. ויש לי רעיון, יש לי רעיון אחד מצוין. לילדים שלא יכולים להפסיס לקסוס ציפורניים. תסתכלו. ציפורניים עם מרצפן. אוכלים את הציפורניים. תעשו לכם גם. נכון? יפה מאוד. דאטנר. יפה מאוד. אז זה באמת רעיון יפה מאוד למי שרוצה לקפוץ ציפורניים. אני אקפוץ לך גם את אחת השאלה. אוי, תראו מה הוא עושה. אז זהו. אז עכשיו, מדברים קטנים וחמודים כאלה, בואו אנחנו נעבור לדברים הגדולים, הנפלאים האלה, כמו שאתם רואים פה. נמצא איתנו אדם יקר, אדם מתוק, אני לא יודע אפילו איך להגדיר אותו, שף, אמן, בסל, קוראים לו הנס ברטלה, שלום לך. שלום. איך היית מגדיר את מה שאתה עושה בעצם? ניפוח בסוכר, פשוט. החומר הזה הוא סוכר. זה סוכר מבושל עם מים וגליקוזה, ו... יוצקים אותו על השיש, עושים משטחים שנראה כאילו זכוכית, ואחרי זה מחממים אותם כאן מתחת למנורה, והעיסה הזאת, אחרי זה תוקעים לה את המשאבה הזאת. זה כמו פומפה, כן? ומתחילים לנפח, ומזה נהיה מה? אם נגמר לך הפומפה של אופניים, תיקח את זאת, יראה איפה. עכשיו, אתה עושה את כל הפסלים האלה לבד. מה עכשיו אנחנו רואים? עכשיו אנחנו נקווה שיצא ברווז. עכשיו, אתה בעצם עושה רק את זה, או שאתה בעצם... לא, אני... זה בתור הובי. המקצוע שלי בעצם זה ההוגות, וניפוח סוכר זה כבר עלי כותרת של ההוגות. כבר עשיתי כל החיים שלי ההוגות, אז אני מתחיל לנפח סוכר. מה שלא אומר שאני הפסקתי לעשות ההוגות, אני אמשיך גם לעשות את ההוגות, אבל זה הכיף שלי פשוט. כמו שלכל אחד יש את הכיף שלו במקצוע שלו, זה הכיף שלי. כמה זמן הפסלים האלה מחזיקים מעמד? בתנאים טובים, 3 חודשים, 4 חודשים, תלוי במצב הלחות. רצוי שיהיה כמה שיותר יובש. זה למשל, ממה זה עשוי? זה עכשיו, זה יחזיק 10 שנים גם אם תוריד מספיק את האבק. כי זה עשוי מאבקת סוכר ולא מושפע, לא משום מזג אוויר. אוי, זה נראה לי נהדר. פשוט נהדר. כמובן בתוספת של צבע מאכל. של צבעים, ודאי. טוב, האמת היא שאני מת לטעום כבר. נו, אז למה אתה מחכה? אז מה? תציע לי משהו? מתנה פרח. תודה רבה. כולו שכה, ו... אוהב, לא אוהב, אתה מכיר את זה? אך. מתוק, לא? זה מתוק, זה טעים. תודה רבה לך. מזכיר לך את הסיכוריות. תודה רבה לך. בבקשה. ומשובחה קומי מן הילדים קוקו גליטה טובה הוגה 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 במגן החוגה יש לו ריבה כזאת ריבה יפה כל כך יש לי גלידה הכי טובה הכי טובה ומשובחה קומי מן הילדים קוקו גליטה טובה מתוק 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 שר את הילד הקצ'י
יצא עם אבי ברחוב לטייל מתוק לא מתוק לא ולו רק בגלל אותה סוכריה על מקל מתוק, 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 מתוק טעם החיים מתוק אם רק יודעים כיצד לטעום אם רק יודעים מתוק, מתוק, מתוק בלי למה איך ואי רבותיי, האורח שלנו היום, דודו דותן! אתה יכול לעזוב את היד, מה אתה? נורא נהניתי. דודו, אתה יודע שאנחנו תמיד שואלים את האומן האורח שלנו שאלות, ואתה צריך לענות לנו כמה תשובות, ואתה ידוע בתור אחד שעונה תשובות קצר ולעניין, אז אנחנו נשב אולי. סלום חר. אנחנו הזמנו היום את דודו, משום שהנושא שלנו היום הוא כמובן, כמו שאתם רואים, מתוק, מתוק מאוד. ואני בחור מתוק, כמו שאתם יודעים. ודודו, ודאי, הוא מאמה. וגם, כמו שאתם יודעים, דודו היה פעם טיפה יותר שמן, אם אתה שאלי. מה, יותר שמן? אתה יכול לראות, יש לי פה סימן, את רואה? זה כשאימא שלי, כל פעם שהייתי אוכל, מה שאתה אומר, תשאיר לאורחים, תשאיר לאורחים, תשאיר לאורחים. ומכיוון שהוא השאיר בסוף לאורחים, הוא נהיה מאוד מאוד רזה. לא, לא מאוד רזה, אבל... אבל בהחלט דיאטה יפה, הורדת הרבה קילוגרמים. בהחלט. איכך עשית זאת? איך אחי? אגיד לך, העיקרון הוא באמת לשמור. לא לאכול דברים מיותרים, דברים משמינים. כי אלה הם בדיוק הדברים שהורסים אותך. בסך הכל, כל המתוקים, תסלחו לי, לא כל המתוקים, אבל כשאוכלים הרבה מתוקים זה פשוט רע. ואנשים אוכלים, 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 כאילו שהם לא ראו אוכל כזה מתוק. אני אומר, שאם רוצים להתמיד בדיאטה, אז צריך... באמת, מה צריך לא לעשות? לא לוותר על דברים שאוהבים. ואני אוהב עוגות. אז מדי פעם, בתוך הדיאטה, אני אוכל עוגה או שתיים, וכך אני מצליח להקפיד ולשמור על הדיאטה. אז מה עוד אתה אוהב חוץ מעוגות? אני אוהב סוכרזית. אני כזה מתוק. אגב, יש סיפור שמספר על אדם שהגיע, יצור שהגיע מכוכב לכת אחר והגיע אל הארץ, וביקשו ממנו ללמוד על הרגלי החיים שלנו על כדור הארץ, והוא נקלע לאיזו מסעדה, וכשהוא חזר למעלה, אמרו לו, נו, מה ראית? הוא אומר, נכנסתי למסעדה וראיתי שכל השמנים שותים קפה עם סוכרזית,
וכל הרזים עם סוכר. משמע שסוכרזית זה מאוד משמין. זה אני אוהב הכל בעצם, אין לי בעיה עם אוכל. דודו, השיר שאתה הולך לשיר לנו הוא על אוכל גם? אני לא יודע אם הוא על אוכל, אבל כשאני גומר לשיר אותו מרוב מאמץ אני מאוד רעב. וזה שיר דל קלוריות, זה שיר... שיר שכתבו שני ידידים טובים שלי, יורם תהרלב ורוסיני. יש חדש, באמת. יש חדש חם מבח. והשיר הזה עוסק בבעיה, הוא בעצם מגלה לנו את בעיית הפיגורה. הבעיה, הסוד אומר שכמה שאתה אוכל ומה שאתה אוכל, ככה אתה גם נראה בסוף. תסתכל עליי. תסתכל עליי. לא על המים, לא על הגריל, את המאיים, לא להגדיל. אם תהלך ברחוב ותרגיש גיר, לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי, לא תוך שסק מטפטף וקרל סלוי, לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי, לא צנח את השיפול הזה, ברח מן הקבל הזה, לא, הם לא בשבילך, הם בסופך, הם גבורתך. לא, על הלחם יחיה ברעב חסטו, לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי, לא רק על גבינה יבשה וחוסה סלמו, בוודאי, בוודאי, בוודאי. למען הבריאות, אל תתפתה, אל תתפתה, אל תשתתה בטעות, אל תשתתה, אל תשתתה, וכי דווקא שם, כי דווקא שם זה משקל הקלור יותר לחדת, כן. וכמה קלוריות, כמה קלוריות, כמה קלוריות יש בתפוד, כל התיאוריות על הקלוריות מקלקלות לי את הבריאות, את הפטטה תמם על הפלטה ושים על הפטה את כל הבריאות. או אתה שם אדוני דובנה, שמור על הכרס, שמור על הכרס, סגור את הברז ואת הפה, שמור על התיאוריה על הקלוריה, שתי נוציקוריה במקום קפה, פשוט ונקל, פיגורה פה ופיגורה שם, אין פיגורה אין במובן, ופיגורה לא, ופיגורה לא, אם אין פיגורה, אין המשלה, גם בקנטורה, וגם בקנטורה, שרואים רק פיגורה, ספיגורה, שבכל העולם, וכולם, וכולם, מטפסים בסולם, כי תחליט האדם, פיגורה, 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 פיגורה. אל תחפש מה שיש לאישה בקלוש, לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי, לא. מה שחשוב זה מה יש בה בתוך הראש, בוודאי, בוודאי, בוודאי. גם להן ישנה פיגורה פה, פיגורה שם, הן מחליפות כל שנה, פיגורה פה, פיגורה שם, ופיגורה לה, ופיגורה לי, וזה אצלהן עניין גורלי. לא פריזורה, לא מניקורה, רק הפיגורה יש לה משקל. פעם פתוח, פעם שטוח, פעם ניתוח, זה הגורל. כמה עצמה וכמה עצמה ואיך זה עד כמה בבוקר בכלל. יופי של גטה, עשית גברת מצוין. פות בפלטה, פות בפלטה, מלמטה עוד לרזי. יופי של מוטן, כמו של בוטן, על איזה קוטן, על תחזי. הביטנה שור, הביטנה שור, שור, ואומה ושור, רק עם הפיגורה זה הדבר הכי חשוב. Figura po, figura span, dimen figura, ben ben van, figura po, figura pa, dimen figura, en memshala, gam betantura ve gam behundura, froim la figuras, figuras bechol haolam, bechulam, bechulam, betapsim basulam, ki tachlit adam. Figura, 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 figura.
כשהייתי פספוס והלכתי לגן, הייתי מיד מסדר שם את הבלגן. הייתי מתוק ומצוחצח, אז הם אמרו הוא זיס כל כך. אז הם אמרו זה ילד פלא, הם כבר היום טובים כאלה. לא מאחר ובזמן מתעורר, אף פעם לא נוזל לו הר, לא מפוזר ולא פריק ומוזר, ואוכל תמיד בפסק גור, לא מתפרץ בידיים רוחץ, אף פעם לא לועס או מסתיק, מת להיות בכיתה התורה ומת אל תרד גם. ולא באים קליינטים, קליינטים, למה הטלפון לא מצלצל, צל, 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 לדבר, הלו, לדבר, אוי אוי אוי, יש פריירים, אוי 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 אוי, שלום. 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 שלום, אני אמי וזאת תמי, תוקה שלי. מתוק שלי. אנחנו מחפשים דירה. באמת? באמת. ואיזה דירה אתם מחפשים? תראה, אנחנו זוג צעיר, תוקה שלי. מתוק שלי. עם המשכנתה, קצת מהורים שלה, תהיה לנו דירה מתוקה ויפה. ועוד קצת מהורים שלה, תהיה לנו דירה עוד יותר מתוקה ועוד יותר יפה. אז אנחנו מחפשים משהו צנוע, מתקתק ויפה. משהו מתוק מתוק, רק לשנינו. רק לשנינו לבד. כן, שובבים משהו, אה? באתם לבן אדם הנכון, למקום הנכון, לחברה הנכונה, אה? מי שבא לתיווך האחים גרים לא הולך יותר אל אחרים. מתוק שלי. סתם, זה לא... יש לי בשבילכם דירה מתוקה. מתוקה, זה לא מילה. פולו מי. היי, אני לא מקליינטים. טיפרירה, לא פררה, הופ, ילד, אה? בראו, דירה ממש בומבוניאר, דירה משהו משהו. משהו משהו, וואו, זה ממש מתוק. זה אפילו,
עוד יותר מתוק ממה שהיא אמרה. אפשר לגור בזה? אז מה זאת אומרת? איזה שאלה? זה בטח. קודם כל אני מבטיח שלושה כיווני אוויר, גרנטי. שלושה כיווני? גרנטי. עכשיו, הסטוץ בעצם זה המטבח. גם הייתה לב, בשבילך במאופן מיוחד סטוץ גדול. והסלון, אפשר לרקוד בו טוויסט. עושים פסלקס בר ועוד פעם טוויסט, כן, אמבטיה. את אוהבת אמבטיה, מדלה? בטח, מריחים. אז גברת, אמבטיה שלך מקופלת, ממש אמבטיה מקופלת. אבל הסוכריה של דירה זה הטואלט. תגיד לי, איך הקירות יש סדקים, פיצוצים? חס וחלילה, פיצוצים. יש פצפוצים. פיצוצים. מתוקה שלי. יש משהו אחד שרק מטריד אותי. זה לא נורא משמין לגור בדירה כזאת. משמין, משמין! בטח משמין! אני שומע קולות, זה לא... לא, מפצפוצים אני מדבר מבטן. זה הווי שלי ואני בהומור. מה שאת משמינים, לא תראה גברת, את לחוד ואול לחוד, שניכם ביחד. תשמינו מנחת, אבל אנחנו כמובן לא נגור לבד. אנחנו לא נגור בכלל לבד, אנחנו מתכננים ילדים מקיר לקיר. באמת? אמא שלי באה לגור איתנו. וגם כן אמא שלה באה לגור איתנו. אמא שלך? כן, אמא שלי. אמא, סלום, אמא. קיר שלי, איזה חמודה! לשרון ולגיטרה. שלום גברתי, אני נורא מצטער, אנחנו סוגרים, כן? גברת, הלו, את לא שומעת טוב? נו, התיישבה, נו, מה לעשות? טוב, מהר, מה את רוצה? מה יש לך? יש לי כאב ראש ואולקוס, מה זה מה יש לי? את בקודיטוריה, מוכרים עוגות, מה את רוצה? משהו מיוחד, אלגנטי. אלגנטי? מה, אני מוכר שמלות? מה, אני חיית? מה את רוצה ממני? אדוני. גברת, אני סוגר, כן? אז מהר, מה את רוצה ונגמור עם זה, נו? זה משהו דיאטטי. דיאטטי, מה אנחנו פה שומרים משקל, גברת? זה קונדיטוריה פה, יש הרבה סוכר, משמין... חוץ מזה, אגיד לך את האמת? את לא צריכה משהו דיאטטי, את במקרה אבוד. אתה אדם חצוף! לא, לא, סליחה גברת, אבל את האמת זה שאני פשוט אומר הכל לאנשים ישר בפנים. זה האופי שלי, מה לעשות? הכל בפנים. כן, אני אומר הכל ישר בפנים. תפסתם מה קורה פה? אם לא, תתנסו בתוכנית הבאה. לכל מי שתופסים מהר, לכל מי שתופסים יותר, לפני שתתפסו מקום, תמיד לכל אחד חלום. כל מה שתבקשו לצרוח או לרחוש,
כל מה שתבקשו לשמוח או לרעוש, כל מה שתיאקשו לפתוח או לנטוש, כל מה שתתרגשו לרכוח או לרחוש. אנחנו ואתם תופסים ראש, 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 אנחנו ואתם תופסים ראש.